להבין מה בנימין נתניהו חולל למדינת ישראל בצד הכלכלי. אני מדבר רק על דברים שאני עוסק בהם. לישראל יש שלוש תקופות לאורך ההיסטוריה שלה שבהם היא צמצמה את הפערים בין ההכנסה לנפש או רמת העוני מהצד השני לבין ההכנסה לנפש בארצות הברית או בקרב המתקדמות במדינות המערב. כשקמה המדינה, ההכנסה לנפש בישראל, במונחים כמובן של שוויון כוח קנייה, הייתה סדר גודל של 30% מההכנסה לנפש בארצות הברית. תחילת שנות ה-50 היינו 30% מההכנסה לנפש בארצות הברית. עד תחילת שנות ה-70 עלינו בצורה הדרגתית, זאת אומרת צמחנו יותר מהר מהמערב והגענו לסדר גודל של 2/3 מההכנסה לנפש בארצות הברית. זו... זו הייתה תקופה, נקרא לה תקופת ההתלכדות הראשונה, התקופה שבה צמחנו יותר מהר מהתוצר לנפש בארצות הברית או במערב. בתחילת שנות ה-70 שינינו כיוון והתחלנו להידרדר. זאת אומרת המערב צמח יותר מהר מאיתנו ואנחנו ירדנו מ-67% מהתוצר לנפש בארצות הברית ל-58% בלבד. בשנת 1985 הגענו לשפל של 58% וממשלת ישראל פשטה את הרגל, מי שזוכר. ב-85 שוב שינינו כיוון, שוב שינינו את המדיניות הכלכלית וחזרנו לצמוח. באמצע שנות ה-90 סיימנו עשור שלם של התלכדות נוספת שבהם עלינו חזרה ל-66-67% מהתוצר לנפש בארצות הברית. באמצע שנות ה-90 שוב שינינו כיוון, שוב שינינו את המדיניות והתחלנו לסגת חזרה. בשנת 2003 הגענו לשיא של משבר, חזרנו ל-49% מהתוצר לנפש בארצות הברית. עלינו עד תחילת שנות ה-70, ירדנו עד 85, עלינו עד אמצע שנות ה-90 והידרדרנו חזרה ב-2003. ב-2003 בנימין נתניהו לקח את המפתחות כשר האוצר, כאשר התוצר לנפש בישראל הוא 49% מהתוצר לנפש בארצות הברית. הוא שינה את המדיניות הכלכלית ואת זה לא ניקח ממנו. ובשנת 2008, השנה האחרונה שבה הופעלה המדיניות הכלכלית הזו, הגענו ל-62% מהתוצר לנפש בארצות הברית במחירים שווים. ב-2009 חזר נתניהו לשלטון ושינה באופן יסודי את המדיניות הכלכלית. מה הוא עשה אני אגיד לכם מיד. התחלנו להידרדר חזרה. אם בשנת, כפי שאמרתי, 2008 היינו 62% מהתוצר לנפש בארצות הברית באותם מחירים, אז היום שימו לב, התוצר לנפש בארצות הברית הוא למעלה מ-$60,000, התוצר לנפש בישראל הוא $40,000, אבל המחירים בישראל 25% יותר מארצות הברית. זאת אומרת ש-$40,000 קונים כמו 30. תעשו 30/60 ותראו שנתניהו, שב-2003 לקח אותנו עם 49% מהתוצר לנפש בארצות הברית, החזיר אותנו חזרה ל-49-50% מהתוצר לנפש בארצות הברית. הוא לקח את התינוקות שנשבו שם ועשה להם סיבוב שלם. סיבוב שלם. עכשיו שימו לב מה היה קורה אילולא הוא שינה את המדיניות ב-2009. ושימו לב גם מה הוא עשה. ב-2003
הדבר הראשון שעשינו, נתניהו ואני, חילטנו ערבויות בנקאיות לאחים עופר, לפישמן, לדנקנרים, לבורוביצ'ים ולג'נרל אלקטריק. ובכך הראינו לבעלי ההון, למונופולים ולגזלנים, שהחגיגה הסתיימה. ב-2009, הדבר הראשון שנתניהו עשה היה להעלות את המע"מ, להעלות את מס ההכנסה על השכירים, להעלות את מס החברות על העסקים הקטנים, להגדיל בצורה דרמטית את הטבות ההון למונופולים ולטייקונים, לאשר את הסכם הגז, לעשות מתווה גז, לחבק את אלוביץ'. התוצאה של הפליק פלק הזה של נתניהו, שירדנו מ-62% מהתוצר לנפש בארצות הברית ל-50%. עכשיו בואו לא נדבר באחוזים, בואו נדבר בכסף. מה המשמעות של הנסיגה הזו? המשמעות של הנסיגה הזו היא שאם בשנים 2003 עד 2008 צמחנו 4% לנפש כל שנה, 6% ברוטו, 4% לנפש, אז בשנה הזאת אם נצמח 1% לנפש צריך להגיד תודה. מר נתניהו עלה למשק הישראלי בין 2-3% בשנה, כל שנה 11 שנים. המשמעות היא, 3-3, בוא נדבר רק על 2%, 2% שהוא היה משיג כל שנה, שאותם הוא תרם לטייקונים, למונופולים, לגזלנים. ה2% האלה כל שנה היו הופכים את התקציב של מדינת ישראל, שהיום הוא בערך 400 מיליארד שקל, עם גרעון פסיכי, הם היו עושים אותו 500 מיליארד שקל עם אפס גרעון. עכשיו אתם יודעים מה זה 100 מיליארד שקל? בשנה, כל שנה, עזוב 100, 50 מיליארד שקל אפשר לפתור את כל בעיות העוני בישראל, חלק גדול מבעיות הביטחון בישראל, התינוקות שם שנשבים, שהם פטריוטים גדולים, לא כואב להם שתקציב הביטחון היה בקלות יכול להיות עוד 10 מיליארד בשנה, בקלות, ואפילו לא היינו מרגישים את זה. מר נתניהו פגע בביטחון של מדינת ישראל בכך שהוא גרם שתקציב הביטחון היום הוא רק 70 ולא 80. כל שנה, 11 שנים. איזה נזק זה לציונות, לפטריוטיות. ואני אפילו לא אדבר איתכם על הנכים והעניים והזקנים והנשים והזכירים. רק תקציב ביטחון אני אדבר היום. רק תקציב ביטחון. מה? עזוב! רק תקציב ביטחון. התקציב היה היום יכול להיות הכללי בין 50-100 מיליארד יותר גדול, ותקציב הביטחון עוד 10 מיליארד, זה לא היה נוגע לנו. אז זה לא פגיעה בביטחון ישראל, זה לא פגיעה בציונות, זה לא פגיעה בישראל. מה זה? רק כסף? הנה, נדבר, ביטחון. מר ביטחון עלה לתקציב הביטחון במצטבר 100 מיליארד. מר ביטחון. הוא מדבר איתנו ובצדק על כך שהאיראנים מציבים איום גדול, הרוסים בשטח מציבים איום גדול, האמריקאים מתנתקים מהמזרח התיכון וזה גם מייצר איום גדול. אבל במה לעשות? באיומים מטפלים גם בכסף. לקנות ציוד צבאי, להכשיר אנשים, לאמן, זה עולה כסף. מאיפה נביא את הכסף
כאשר הוא מוטט את כלכלת ישראל. מאיפה נביא את זה? תשובה! תשובה. תשובה. שהחברים שלנו שם, האחים שלנו שם, התינוקות שלנו שם שנשבו, שיקחו בחשבון. כל שנה שנתניהו ימשיך בשלטון, תעלה לתקציב הביטחון 10 מיליארד שקל. שיספרו כמה טייסות, כמה טילים, כמה נונמם, כמה דיוויזיות יכולנו לממן באובדן העצום הזה. ואני לא דיברתי איתכם היום, לא על נכים ולא על זקנים ולא על עניים ולא על השכירים, רק על ביטחון. תודה רבה.